בסרטון הזה נראה עוד שתי דוגמאות, לסדרה חשבונית ולסדרה הנדסית שנקראת גם סדרה גיאומטרית. אז הנה הדוגמה הראשונה, איבר ראשון 5, איבר שני 7, איבר שלישי 9, איבר רביעי 11. מה החוקיות פה? כל פעם אני מוסיף גורם קבוע. התחלתי מ-5, הוספתי 2, קיבלתי 7, הוספתי 2, קיבלתי 9, הוספתי 2, קיבלתי 11. לסדרה כזאת, שבה מוסיפים גורם קבוע, קוראים סדרה חשבונית. ואני אגלה לכם מה הנוסחה שלה. מי שרוצה, זה לא מאוד קשה, תנסו לגלות לבד. אבל אם, הנוסחה זה חמש ועוד פעמיים אין פחות אחד. אנחנו נראה את זה בהמשך, נצדיק את זה, נוכיח את זה. בואו נשתכנע שזה נכון עבור הדוגמה הזאת. למשל, בואו ניקח את האיבר הרביעי, 11. כש-n הוא 4, A4 אמור לצאת 11, אז אני מציב 4, 4-1, 3, כפול 2, 6, ועוד 5, 11, מצוין, נראה שהנוסחה עובדת. אז זו סדרה חשבונית, עוד דוגמה. איבר ראשון, 3, איבר שני, 6, איבר שלישי, 12, איבר רביעי, 24, חמישי, 48, נכון, וכן הלאה. מה קרה פה? בכל צד לא הוספתי גורם קבוע, אלא הכפלתי בגורם קבוע. הכפלתי בשתיים, קיבלתי שש, הכפלתי בשתיים, קיבלתי שתים עשרה, ושוב בשתיים, עשרים וארבע וכן הלאה. סדרה כזאת נקראת סדרה הנדסית, או סדרה גיאומטרית. תנסו לחשוב לבד איך תראה הנוסחה, לא קשה, תרגיל מצוין, ואני אגלה לכם שהנוסחה היא שלוש פעמים שתיים בחזקת n פחות אחד. למשל, האיבר הרביעי, למה רביעי? האיבר החמישי, הוא 48, אז כש-n הוא 5, אני אמור לקבל 48. ‫a5 אמור לצאת 48. אז כש-n הוא 5, 5 פחות 1 זה 4, 2 בחזקת 4 זה 16, כפול 3, 48. נראה שהנוסחה עובדת. אז אלה שתי דוגמאות לסדרות, סדרה גיאומטרית וסדרה חשבונית. סדרה גיאומטרית שבה... כל איבר ביחס לקודמו יש מנה קבועה, וסדרה חשבונית שבה לכל איבר ביחס לקודמו יש הפרש קבוע. הדוגמאות האלה הן דוגמאות למשפחות של סדרות שמקיימות את התכונות האלה, ולהן אנחנו נקדיש דיון נרחב לכל אחת מהמשפחות בהמשך.